הוא מאלץ את ההורה הלא-ביולוגי לאמץ את הילד שהוא הביא
מפעיל העולם יחד עם הגופים שלו, העולם האלוקי. צו ההורות לעומת זאת הוא מאפשר הכרה באופן יותר מזורז, פשוט יחסית, פחות פוגעני על בסיס מספר קריטריונים שהמרכזיים ביניהם שוב זה זוגיות והסכמה בין העולם הביולוגי להביא את הילד לעולם, והוא גם נחשב יותר כביכול יותר שוויוני, כי הוא בעצם מאפשר הכרה ניטרלית מבחינה מגדרית ביותר תצורות משפחה. אז אני אספר לכם קצת על המחקר שלי. במחקר הנוכחי אני אספתי וניתחתי את כל ההחלטות של עבוד הצו ההורות הפסיקתי, ואני עזרתי בעורכי דין בנוגע לכל ההחלטות שלו פורסמו. ועודדתי מההחלטות נתונים עובדתיים על המשפחות, ודגמתי בעיקר החלטות שנוגעות להתנהלויות המשפטיות סביב שני הקריטריונים המרכזיים, ובחרתי כיצד המדינה מיישמת, בוחנת את התקיימות הקריטריונים האלה כדי לחשוב על אותן שאלות שהצגתי לכם קודם לכן, שאלות שנוגעות להבדלים בתוך הקבוצה עצמה, קבוצה שהרפורמה הזאת נועדה להסביר מלכתחילה, או בפורום היא מסבירה את הקבוצה הזאת. אני מעקד את הבקחות שאלות שנשארתי בנוגל המחקר, לאחר שמדובר על החלטות שחוסות תחת חיסיון, החלטות שאומרות לילד, הרבה מן החלטות לא מפורסמות. והיכולת שלי לשתף פה תמונה מלאה באופן מוחלט לכלל המקרים מוגבלת. זה כל מחקר שהרבה מחקרים שלי למשפחה, גם הייתה בנוגל לקחת עתירה. אך מאחר שמדובר מעל ל-100 פסקי דין שאספתי, אני כן משוכנע שהמחקר נותן לי תובנות חשובות ומעניינות ביחס לשאלות שאני מתעניין, ואני אציג לכם כמה מהן. אז אנחנו נתחיל מהדרישה הראשונה, תנסה לתחושת הזוגיות שמהווה דרישת סף, שהיא נועדה לכאורה להבטיח את הכוונה והאחריות המשותפת לגן ולילד, ומבחינה מהותית, כדי לעמוד בקריטריון הזה כמו שאתם רואים, נדרש להוכיח 18 חודשים בטרם הכניסה להיריון, כולל משק בית משותף, יש כבר חריגים. לעניין הנטל הראייתי, עד לפני כמה שנים המדינה דרושה איזשהו הליכת תסקיר שבו עובדות סוציאליות בודקות את טיב הזוגיות, את ההפנמה של המשפחה לגדל את הילד, ואחרי מאבק משפטי ממושך, שנקבע שהדרישה הזאת היא פוגענית ולא מפוצה, המדינה החליטה לסגת מאותה דרישה, לפחות כדרישה אוטומטית, היא לא דורשת את הדרישה הזאת בכל מקרה ומקרה כמו שאני אראה תכף, אלא היא מסתפקת במסמכים, מסמכים שמעידים על העמידה בקריטריון. יחד עם זאת, התמקדות בפסקי הדין מראה שמה שלכאורה מצטייר כדרישה פחות פוגענית בפועל, בין אם במובן, בין אם לא, מנוצל כמדיניות, ככלי שמאפשר למדינה לבחון בסמכות מגדרת את מערכת היחסים של בני הזוג ואותו המין. בפועל היא ממשמעת את אותם זוגות שאורך חיים שלהם חורג במודל העקרון נורמטיבי של המשפחה, שמורים על מודל עקרון נורמטיבי של המשפחה, גם כמובן מורים משותפים, עם משק בית משותף, סוגיות ממושכת. והייתה לנו כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה, מקרה שהגיע לבית המשפט לענייני משפחה בפתח תקווה בשנת 2019, שם המדינה סירבה להכיר במעמדה המשפטי של בת הזוג של האם הביולוגית, למרות שהיה לבנות הזוג הסכם הורות, הסכם שהיא על המחויבות המשותפת של בן הזוג לגדל את הילד המשותף. הסכם שנחתם ואושר על ידי בית המשפט לפני ההפריה. אבל כיוון שאותו הסכם נחתם רק 4 חודשים ולא 18 חודשים בטרם ההפריה, כמו שהמחויות מבקשות, המדינה התקשה ראיות נוספות, ראיות שנוגעות לאורך חיים של בני הזוג, כמו חשבון משותף, חוזה שכירות, רכישה של בית, לא היה את לבנות הזוג, והמדינה סירבה להכיר בבת הזוג. בית המשפט אחד נתן מדינה פה. מקרים נוספים שאנחנו רואים אלו של אותם זוגות שמחליטים לחיות בהפרדה רכושית, משהו שאין שלי, משהו שלך שלך, חשבונות נפרדים, משפחות שמקדמות משק בית, שלא מקדמות משק בית, משפחות כמו במקרה שאתם רואים פה, תמ"ש 413327-21, שם היה מדובר על זוג שלא גר באותה דירה, והמדינה מחליטה להרים קשיים על אותם זוגות, בין אם באמצעות סירוב לתת את הצו, בין אם באמצעות הדרישה, כי אותם זוגות יעברו את דרישת התסקיר שסיפרתי לכם קודם, אותה בדיקה קפדנית של שירותי הרווחה. מקרה לא פחות מעניין הוא זה שהגיע לבית המשפט לענייני משפחה באשדוד ממש לפני 3 שנים, שנוגע לזוג נשים שגדלו בקהילה חרדית שלא תמכה בנטייה המינית שלהם. בנות הזוג נדרשו להסתיר את העובדה של דירות ביחד, למרות שהן כן גרו ביחד לפחות לפי מה שהם הציעו בבית המשפט, ולכן לא היה להם בעיות אובייקטיביות בנוגע למגורים המשותפים. יחד עם זאת, היה לבנות הזוג ראיות
שאכן מדובר בזוג אמיתי. למרות כל הרעיונות האלו, המדינה סירבה לתת את הצו, אלא אם עובדי הסעד של שירותי הרווחה יבואו לבית של אותו בני הזוג לבדוק שאכן מדובר בזוג אותנטי. ההחלטה, אז התוכנה הזאת היא כן, היא מתפרסמת. ופה שם התחיל להסיק, רק מהמקרים שסיפרתי לכם, כיצד הקשיים שהמדינה מערימה על הזוגות יוצרת הבחנה. הבחנה במשפחות שבקשו להעביר על ההחלטה הזו, לצאת למאבק המשפטי כנגד המדינה, בדרך כלל, כך אפשר להניח, לאומים אותן משפחות שיהיה להן את האמצעים הכלכליים לסגור את שירותים של עורכי דין, כלומר, במעמד סוציו-אקונומי קצת יותר גבוה, לבין משפחות שהחליטו לא לנהל את המאבק הזה, מטעמים שונים, ויושפעו על ידי המדינה. במגוון המקרים, אנחנו שמגיעים לבית המשפט, אנחנו רואים גם את המאבק סביב הקריטריון השני, הסכמה לגדל את הילד במשותף, ועמדת המדינה כדי למלא את הדרישה הזאת, צריך שיהיה הסכם הורות בכתב בטרם ההפריה. לא, בטרם ההפריה, לפני ההפריה, מתוך הנחת מוצא, כי בני הזוג רקמו יחד את הרעיון להרחיב את המשפחה, ויש שני היבטים פה מאוד מעניינים שאני רוצה לדבר עליהם. ההיבט הראשון מגיע להיבט הצורני, דרישה תחתיו. אין ספק, בוא נשים את הדברים על השולחן, אין ספק כי הסכם כתוב הוא חשוב בנוגע לוודאות. בוודאות הוא מפחית את הסבירות לסכסוכים בעתיד ביחס לכוונה של הצדדים, יש לזה הרבה ספרות. יחד עם זאת, כשאנחנו מסתכלים על אותם מקרים שמגיעים לבית המשפט, אנחנו רואים כי אותה דרישה תחתיו, ועדיין ההתעקשות כי הדרישה הזאת תהיה לפני ההפרעה יוצאת איזשהו פער בין זוגות שמודעים לדרישה הזאת לבין זוגות שלא מודעים. אפשר להניח שאולי המידע לא נגיש להם, בין היתר מאחר שאין להם אפשרות להשקיע במשאבים כדי למלא את המידע, ואותם זוגות נחשפים לדרישה הזאת של המדינה רק כאשר הם מתחילים את התהליך של הצו, בדרך כלל זה לאחר מועד הלידה. אבל אז הידיעה הזאת תהיה כבר עוד תסיים, כבר יותר מדי מנוחה. בדרך כלל מדובר על זוגות נשים ולא על זוגות גברים, כי בהקשר של זוגות גברים המדינה מסתפקת בהסכם שיש עם הפונדקאית וההורים הנכבדים. כמובן שניתן לעלות על הדעת במקרים של זוגות שללא קשר לשאלת הנגישות, וההחלטה שלהם להפוך להיות הורים יחד נולדת מתוך הזוגיות הממושכת שלהם ולא באמצעות חוזה בכתב, ותכף רון צפרן תרחיב על כך. אלו אותן זוגות שאנחנו רואים בפסקי הדין, שעל אף שאין ספק במדינה לא אומרת על זה ביחס לטיב הזוגיות שלהם, ולפעמים גם אין, יש אינדיקציות מאוד ברורות לכוונה משותפת להביא ילד לעולם לכל אורך, מתהליך ההפריה, ההיריון, ההכנה ללידה, האופן שמגדלות את הילד במשותף, למרות כל זה מדינה מסרבת להכיר בשתיהן כאימהות. קושי נוסף נוגע להיבט הטמפורלי. המועד בו התגבשה ההסכמה. אותה דרישת צו להסכם כתוב בטרם ההפריה, בעצם פוסלת את אותן משפחות שהגיעו לאחר מועד ההפריה, כלומר במהלך הלידה, או בני זוג שהגיעו בטרם ההפריה, אך ההחלטה המשותפת להביא את הילד לעולם, לגדל אותו במשותף בדיוק, התקבלה במהלך הלידה. ממש כמו המקרה שאתם רואים פה במצגת, שהגיעה לאחרונה לבית המשפט לענייני משפחה בתל אביב, התגלגל עד למחוזי. שם היה מדובר בזוג דברים שביצעו הליך פונדקאות בחו"ל, בן הזוג של ההורה הגנטי סירב בהתחלה לגדל את הילד במשותף יחד עם ההורה הביולוגי, אך באיזשהו שלב במהלך ההיריון בן הזוג שינה את העמדה שלו באופן שהצביע ללא כל ספק על שכלול ההסכמה בין הצדדים לביטויים. זה התבטא בפעולות של בני הזוג שהביאו יחד במהלך ההיריון, התקופה לאחר שהילד נולד, באופן שבו הם נתנו אותו במשותף כהורים שווים לכל דבר ועניין. בני הזוג נפרדו לאחר הלידה לפני שהוסדר מעמדו של ההורה הלא ביולוגי, והסיפור שלו הגיע לבית משפט. שם המדינה התעקשה, גם לאחר שבני הזוג הגיעו להסכמה ביניהם, כי לא ניתן להכיר בהורה הלא ביולוגי, אם ההסכמה התגבשה במהלך ההיריון. בית המשפט לענייני משפחה וגם לאחר מכן המחוזי דחו את העמדה של המדינה, תוך שהם פותחים ביקורת מורכבת כלפי המדינה, בעמדה שהמדיניות הזאת יוצרת איזושהי רומנטיזציה במוסד הרבות. עמדה שמעבירה מסר כי מוסד ההורות מתקבל רק מי שחלם מלכתחילה להיות הורה יחד עם הבן זוג שלו. זו עמדה, ככה הם אומרים, שמנותקת מהמציאות, מכיוון שההסכמה להפוך להיות הורה היא לא החלטה רגילית. הסכמה יכולה להתגבש בנקודות זמן שונות, לפני הלידה,
לפני הפריה, אחריה, או במהלך הדמיון עצמו, ואני עושה את הדרשה מאוד בעייתית, במיוחד כאשר ההכרה בהורות היא מושתתת על אותו תנאי סף. ולכן זה מה שמדגיש את הקושי פה. אז אני אסתכל. במוסד ההורות הופך להיות יותר ויותר אינקלוסיבי, ומאפשר לאינדיבידואלים נוספים להיכנס פנימה, ובמובן הזה הוא גם יותר שוויון. אנחנו צריכים לשאול את השאלות, מה הן המגבלות של אותה מגמה? מבחינה של אותם מקרים שהגיעו לבית המשפט סביב צו ההורות הפסיקתי, אותו מנגנון שנולד מתוך מחויבות לשוויון על בסיס נטייה מינית, כפי שהוגדר על ידי בית המשפט העליון בפסק דין מארק לפני עשור, בפועל יוצרת הבחנה בתוך קבוצת הזכויות מאותו המין. התמונה שעולה מפסקי הדין היא כי האופן שבו ההסדרה מיושמת מציבה בעמדה פגיעה משפחות שלא עונות לדפוס ההטרו נורמטיבי או האידיאלי של המשפחה, בין ביחס לטיב הזוגיות ובין אם ביחס לאופן בו הם קיבלו את ההחלטה להפוך להיות הורים. ההחלטה הזו מציבה גם בעמדה פגיעה את אותן משפחות שהן בידיהן את המשאבים כדי להפנים את דרישות של המדינה, שלעיתים גם מנותקות מהמציאות החיים של אותן זוגות. אך אולי לא פחות חשוב נוגע למה שלא עולה מפסקי הדין. מה שלא עולה מפסקי הדין, דווקא הסיפורים של אותן זוגות שאין בידיהם את האמצעים להסתייע בעורכי הדין כדי לנהל את המאבק מול המדינה. אלו אותן זוגות שנותבו להליך האימוץ המסורבל והארוך כדי להסביר את מעמדן. במובן הזה הסיפור על צו ההורות הפסיקתי הוא סיפור על פרדוקס. הצלחה של אינדיבידואלים מסוימים בתוך הקבוצה עצמה עשוי להסוות, לשמר, ואולי גם כך להגביר את חוסר השוויון בתוך הקבוצה עצמה. ולפני שאני אסיים, כמובן יש לי עוד שלוש. במובן הזה, לפני שאני אסיים, אחת השאלות שאני נשאל בכנסים, השאלה שאני עומדת בבית הילד. האם זה לא טובת הילד שהמדינה תבדוק שמדובר בזוגיות ארוכה, בנציבה, שיש הסכם כתוב, כדי למנוע את אותם ויכוחים שמתעוררים בדיעבד במצבי פרידה, שתכף צביקה ידבר עליהם? אז אני חושב שראוי לדייק בהמשגת המתח כאן. המתח הוא לא ביחס לדעתי, ביחס לשאלה מהי טובת הילד, כי אני לא חושב שיש ספק פה שטובת הילד, לפחות במקרה שסיפרתי לכם, שמדובר פה בטובת הילד של קיום בשני ההורים, ויש גם הצגות נוספות, ואני חושב שהשופט אנדל היטיב להגדיר את המתח שקיים לשיח הזה, והוא מגדיר אותו כך, בהקשר קצת אחר, אבל רלוונטי לנו, שמדובר פה בהתנגשות בין טובתו הצרה והמיידית של הילד הספציפי, לבין טובת הילד במובן הרחב, הכוללת שיקולי מדיניות כלליים. כלומר, ואני אוסיף, אותם שיקולים שמעצבים את מושג ענייני המשפחה יוצרים ודאות ואחידות. אז השאלה היא, האם ניתן ליישר בין שתי המטרות האלה, הכרה במובן תצורות משפחה שונות, לבין שאיפה לוודאות, אחידות, כללים ברורים? הרי בסופו של יום, מוסד ההורות, כמו כל מוסד חברתי, כולל גבולות ברורים. מישהו נשאר בחוץ, מישהו נשאר בפנים, השאלה איך קובעים את הגבולות האלו ומתאימים אותם למציאות החיים העכשוויים. ואני אסיים בזה שניתן לחשוב על שני מודלים נפרדים לתביעת ההורות. מודל ראשון שהתבסס על הזוגיות של המערכת היחסים שלהם, והמודל הזה תרחיב תכף קוד זפרן, הוא מודל נפרד שהתבסס על הסכמה משותפת להפוך להיות הורה ללא קשר לשאלת הזוגיות, ללא קשר לשאלה אם מדובר בזוגיות רומנטית, ממושכת, ממוסדת או מערכת יחסים אפלטונית. נכון להם, כמו שהסברתי, המודל הישראלי משלב לפחות באופן פורמלי את שני האלמנטים האלה, באופן שכל אחד מביא תנאי סף לכניסה למוסד לצו הורות, לצו למוסד הורות באמצעות צו הורות, מה שבמובן מסוים מערים את הקשרים שעליהם תיארתי. לעומת זאת, הסתפקות בכל אחד מהאלמנטים, לפחות כאלמנטים עצמאיים לקביעת ההורות, עשוי לצמצם במדע מסוים את